הרי חז"ל אומרים, אחת הסיבות שמשה רבנו לא היה יכול להיכנס לארץ ישראל, אם הוא היה נכנס לארץ ישראל והיה בונה את בית המקדש, אז אויבים לא היו יכולים להיכנס לארץ ישראל. הוא היה עושה תיקון רוחני כזה, שאויבים לא יכולים להיכנס לארץ ישראל. אז לכן הקדוש ברוך אמר לו, עדיף שהקדוש ברוך הוא שידע שיהיו חטאים, ועדיף שיבואו לארץ ישראל, והעונש שיהיה על ידי אויבים, ולא הוא יעניש, הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז לכן, זה אחת הסיבות שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל. משה רבנו למעשה ביקש מהקדוש ברוך הוא שתי בקשות. מה הוא ביקש? שתי בקשות. העברנה את הירדן, שזה להיכנס לארץ ישראל, ויראה את הארץ הטובה. זה שתי בקשות, אחת זה להיכנס לארץ, ואחת זה לראות את הארץ. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אמר לו, לעבור את הירדן אתה לא תעבור, אבל לראות, עלה אל הר העברים, אל הר נבו, הוא ראה משם את הארץ. אז הוא ראה את הארץ. כתוב בספרי המקובלים שמשה רבנו שהוא ביקש לראות את הארץ, זה לא סתם ביקש לראות, אלא יש בזה שתי תיקונים. זה נקרא ייחוד עליון, ייחוד תחתון, ייחוד רוחני, ייחוד גופני, כל מיני. ומשה רבנו רצה לקדש את ארץ ישראל בשתי המדרגות האלה. במדרגה של האיחוד התחתון, הקדוש ברוך אמר לו, זה לא יהיה לטובה, אבל מה שביקשת על האיחוד העליון, זה כן יהיה לטובה. ואז הוא הלך וראה את הארץ. הראייה שלו קידשה את ארץ ישראל בקדושה במדרגה מסוימת. אז שמעתי מה היה שם קדושה? אם הוא היה נכנס לארץ, לא יכולים להיכנס לפה, נכון? אבל הוא לא נכנס לארץ, אז אפשר להיכנס לארץ. אבל למעלה, באוויר, אפשר להיכנס לארץ. זה הראייה של משה רבנו, זה הקדושה שהוא יכל להמשיך בעולם, לשמור עלינו מצד הזה, מהשמיים. וזה באמת רואים, שימו לב, זה לא פעם ראשונה. זה לא פעם ראשונה, מלחמת המפרץ, אתם עוד הייתם בעיקר. לא שהייתם, מלחמת המפרץ, אז ראו, לא פחות ניסים ממה שהיה עכשיו, מי שזוכר. זה היה דברים מופלאים מאוד. נופל טיל, זה היה טילים סקאדים, נופלים טילים על בית, מפרקים את הבית, יש שם אנשים בתוך הבית, אחרי יום שחופרים, מוציאים שם אנשים בצים בריאים ושלמים משם, מתוך בית הרוס. זה היה דברים לא הגיוניים. הרב, איפה זה עולם האמת? עולם האמת. זה העולם הבא למעלה, נכון? פה ופה. כן, אבל כשאנחנו עוזבים את הגוף, אז עולם האמת זה שם, למעלה. שם אנחנו דבוקים בו באור אין סוף. אז אולי לנו פה בעולם הזה נראה לנו שהגיהנום הזה שאנחנו נמצאים פה, בעולם הזה, שזה עולם השקר למעשה. למרות שיש לנו פה איזה טענו קטן, ושם עוד איזה משהו שמשמח אותנו, פה 500 דולר, פה 300 דולר. ובאמת למעשה התכלית זה לא העולם הזה, העולם הזה הוא רק איזה מעבר כזה קטן. בגלל זה גם לא צריך להיות בצער, כשיהודי הולך על קידוש השם, לנו זה נראה בעולם שנפל עליו איזה טיל והוא התפוצץ. אבל בעולם הבא הוא פשוט התחבר לעולם האמת. אתה לא היית פה, לא היית פה. בא בחור, שרק את השם שלו מתל גיבורים. אז הוא הביא, הוא החזיק את היד, החזיק את האלון של הרב אירלנד מיום שישי. ראיתם את האלון הזה? כנישת החדה. כן, כן. אז ראיתם, אתה מה כותב שם? מה? כל חייל שנהרג נכנס, לא משנה הוא היה, שמעו תורה מצוות, לא שמעו תורה מצוות, יש שם נכנס להיכל מיוחד של יהודים שמתו על קידוש השם. יש שם את כל העניין הזה. הוא אומר, ועד הרבה, אנשים, וזה, הרב דיבר על זה, יש נשמות שביקשו מהקדוש ברוך הוא לפני שהם באו לעולם, שהם יזכו למות על קידוש השם. ובדרך כלל הם גם יודעות את זה, הנשמות האלה. שמעתי כמה סיפורים. רואים שהחיילים שלנו שועטים שם על העזה. שמעו סיפורים על הנערים האלה שביקשו על... כן, אחד מהם. זה הרב גוסמן. כן. שהם מתו על קידוש השם, שהם היו צדיקים גמורים, והתיקון היחידי שלהם לבוא לעולם זה קידוש השם. והם אמרו את זה גם לרבנים שלהם בישיבה, שזה מה שהם רוצים. גלעד, אמר, הוא איזה... בבר מצווה, הסיפור ידוע. אמרו את שם הרב גוסמן. גלעד שייר. הוא נפגש בגיל 13 עם הרב גוסמן. הוא ביקש שזה יהיה המתנה שלו לבר מצווה, המשפחה. הוא שאל את הרב גוסמן, הוא שאל אותו איך לחיות על קידוש השם. הרב גוסמן אז היה מאוד עסוק, אז הוא הסכים לפנות 10 דקות, כי הוא מאוד מקשיב, והבחור אמר, אני רוצה רק 10 דקות. הוא נשאר אותו יותר משעה. הוא בא ושאל אותו כזאת שאלה, אז הרב גוסמן אמר, אני חייב להישאר לי בבחור הזה. זה ידוע, הנשמות מבקשות את זה, כי באמת זו זכות עצומה מאוד. בעולם הזה אנחנו לא יודעים את זה. אז הוא סיפר לנו, יש
יש משפחה בחברון שהבן שלהם לפני 10 שנים הוא היה חייל, היה בחור דתי בחייל, והוא נהרג ליד חברון. האבא היה מדי פעם ופעם בא להתפלל איתנו במערת המכפלה. יום אחד האבא בא וסיפר לי, הוא אמר לי, היום זה היה יום הפטירה של הבן שלי. אז טוב, אתה יודע, אתה שומע, האבא עכשיו ביום הפטירה לבן שלו, הוא אמר, אנחנו בכלל בכלל לא בצער. הוא אמר, הילד הזה, הוא נפטר, הוא היה בן 19 וחצי, היה חייל. הוא אומר, מגיל 6 הוא מכין אותנו, מגיל 6 הוא מדבר איתנו. הוא אומר להם, ילד בן 6, אמר להורים שלו, אבא ואמא, אני באתי לעולם בשביל למות על קידוש השם. אל תצטערו מזה. אל תצטערו מזה, כן. והילד השאיר צבא, בחור, צעיר, השאיר צבא שבהלוויה שלו ישירו וינגנו ולא יספידו אותו ולא יהיו עצובים. שזה התכלית, שזה הוא בא לעולם. אבא סיפר לי, שאל את הרב של גד ליאור אם מותר זה, אם מותר לנגן בהלוויה. אה? את דוב ליאור, כן. אבא שלו סיפר, אתה יודע איך, זאת אומרת, איך הוא לא בחור, שכחתי את השם שלו. שם מאוד ידוע. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו כן, אבל בלי כלי נגינה. רק ב... הוא אומר, ההלוויה, אבא סיפר לי, אומר לי, ההלוויה זה היה אחד מהמצבים הכי מקודשים שבן אדם יהודי יכול לראות בחייו. הוא אומר, הרגשנו את השכינה שורה שם. איך הוא נראה גם? איך הוא נראה גם? כן, הוא נסע עם רכב. אני שם רכב ליד חברון וירו בו, ערבים. אנחנו צריכים להשתתף בצער עם ישראל, כאילו הלכה למעשה. הוא צריך להשתתף בצער. אני אגיד אם מישהו כאילו עכשיו כל מה שקורה, אני אגיד כאילו... ההשתתפות בצער זה... יש מדרגה, אנחנו לא אוחזים בה, ויש מדרגה שאדם כבר רואה ממש את החסדים של הקדוש ברוך הוא גם בתוך הדין, גם בתוך ההסתרה. אבל ההשתתפות בצער, כשאדם כזה צריך לזכור, אתה רואה את זה. עכשיו אתה, יכול להיות שאתה מונהג בחסד גדול, אבל הם, השאר עם ישראל לא. עם ישראל עכשיו בצער. תשתתף בצער שלהם שנמצאים בו עכשיו. תחשוב על המצב הזה. יש איזה סיפור ידוע מהבעל שם טוב. תחשוב על המצב הזה. עכשיו אדם יש טילים. יש כאלה שמרגישים אור אין סוף שיש טילים. מרגישים דבקות. באמת יש כאלה כאלה שצדיקים שמרגישים את זה. קורה לי. גם כתוב שלעתיד לבוא יגידו גם על המוות הטוב והמתים. שהיום אומרים ברוך דיין האמת, ולעתיד לבוא הטוב, ולא רק הטוב, הטוב והמתים. כי באמת התכלית זה לא העולם הזה. נכון. אז אבל מה, שאדם שנמצא במצב כזה, תחשוב, עכשיו יושב פה איזה יהודי, או איזה אישה, והיא עוברת חרדות שקוראות לה את הנשמה מרוב צער. חרדות זה דבר נורא מאוד. תספר לי על זה. אמא שלי. תספר לי על זה. דבר מאוד נורא. אנחנו צריכים להרגיש את הזולת. ממש להרגיש, זה חיים מת. אתה צריך להרגיש צער ממש, כאילו זה יכול לגמרי. כן, בסדר, כמה שאפשר. יש בזה מעלה לחשוב על זה להרגיש צער? כן, להשתתף עם עם ישראל. לא להכריח את הלב להרגיש את הדברים, לדעת. בהתחלה זה במחשבה, לאט לאט הקדוש ברוך הוא יורד את זה ללב שלנו. לא, אחרי שם נגיד מישהו בא, מספר לי, היו 10 הרוגים. צריך כאילו לעמוד איזה כמה שניות ולהצטער, או כאילו... לא, להרגיש, בטח, להרגיש. תחשוב, 10 משפחות עכשיו, 10 הורים, אבא ואמא, אין להם חיים עכשיו. תחשוב על זה. לא, יש מעלה, זה מה שאני שואל. כן, בוודאי שכן, יש מעלה. אנחנו יודעים שזה בוודאי הכל לטובה, וזה זכות, אבל אנחנו צריכים להשתתק בצער של עם ישראל. זה לא שזה, לא, בעצם העובדה שהוא בצער, עכשיו, תחשוב שעכשיו יש אבא ואמא, אין להם יום ואין להם לילה. אנחנו צריכים להרגיש את הצער הזה. אהבת ישראל אמיתית זה כשאנחנו מרגישים את הצער הזה. לא משאירים אותם לבד. זה ערבות. אספר לך איזה משהו שקרה לי, ככה שכולם גם שומעים, אולי זה דברים שחזקו אותם. אני לפני 4 שנים, בוא נגיד שהייתי, זה ישמע קצת מוזר לאנשים, אבל בוא נגיד שאני הייתי... עברתי איזה משהו והגעתי לאן שהגעתי, ואני רוצה להגיד לאנשים שאנשים מדברים גיהנום ודברים כאלה, מה שאני הרגשתי, שמה שקרה לי, שזה אחד הבושות הכי גדולות שיכולות להיות לאדם. אני הגעתי למקום ששמעתי מצד אחד מיליוני דברים טובים ומצד שני מיליוני דברים רעים, והכל זה בטלפתיה, זה לא משהו בדיבור. והרגשתי בושה כזאת גדולה שאני זוכר את זה, כאילו, אתה יודע, הרגשתי בושה כזאת גדולה שאתה רוצה פשוט מאוד לחזור לאיפה שהיית,
ולחיות במכונת הנשמה במשך 80 שנה, באיסורים הכי גדולים שיכולים להיות, ולא להרגיש את הטיפת בושה שאני הרגשתי. עולם מתנאש, נמחלים לו כל דבר הזה. לא, לא. בושה ברמות. זה בעולם הזה. בואו נדבר על משהו אחר. בעולם הבא. בושה, בבושה ברמה שכאילו בן אדם נמצא חוץ מבודכם ללא בגדים מול כל העולם, ואתה פשוט רוצה לשים את הראש, כאילו אתה פשוט רוצה לרדת, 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 כאילו אתה לא רוצה, מצד ימין אתה שומע מלא דברים טובים, מצד שלישי אתה שומע כאילו שאתה רוצה לרדת למשך, אני אומר לך, 80-100 שנה להיות מחובר למכונות, רק לא להרגיש את הטיפה הזאת, וזה עם אנשים שמדברים על גיהנום, אני יכול להעיד באופן אישי שזה, אין יותר גיהנום מהדבר הזה. אז זה ככה בשביל החבר'ה שגם רואים את העגילים ואת הקעקועים, זה שיבינו ש... אז ברוך השם, כאילו גם שבת, גם תפילין, גם כל הדברים האלה, ובעל השיעורים שלך, רוצה להגיד לי את כולם שאני מאוד אוהב אותך גם, ואני שומע אותך המון, כי כמעט כל יום בעבודה במשרד, כאילו אנשים נכנסים, ואם זה אמור לך, מה זה שאתה שומע אותו כל יום? אני אומר להם, תבואו, תיכנסו. אליהו? הרב, שיהיה כולם לילה טוב. היה נס שצילמו אצלנו בישיבה, שחייל היה לו על הגוף רימון ופגע כדור של קלצ'ניקוף בתוך הרימון, וגם הרימון לא התפוצץ וגם הצילו את החיים. יש לי חבר בנושא קרבית, שהוא נתן עם שתי חברים שלו לתוך בית, סיפר לי פחדו שיש אנשים בתוך הבית אזרחים, אז אמרו להם תבדקו, תיכנסו. הם יצאו אליהם חבורה של ערבים רואים לעברה, פגעו בשתי חברים שלו לידו, הוא רק אחד, אז כבר שמעו את היריות, נכנסו חיילים מהר כוח בניין, הרגו אותם. הוא ניצל בנס, כאילו שלושתם, שתי חברים שלו ירו בהם, בית חולים אחריו, הוא בנס רק ניצל בנס. הוא דווקא לפני הצבא התחיל להתחזק, לבוא לשירות תורה וזה, ברוך השם. הראו לי סרט, ראש פלא, בתוך קרב שהיה עם של חיילים, וקצין שלנו ומחבל יורדים אחד על השני. ואז איפשהו היה הפסקה של כדורים כנראה לא היה להם, ואז הוא היה קצין, אחר כך אמרו לי שהוא מפה, הוא רץ אל המחבל, המחבל הוציא רימון וזרק אותו. הקצין הספיק להגיע למחבל, ראית את זה? תפס את המחבל, תפס את המחבל, סובב אותו, והמחבל קיבל את כל הרסיסים. אני ראיתי את זה בסדר. זה מזמן, נכון? לפני איזה כמה שנים טובים. לי אמרו, אני לא יודע, לי אמרו שזה עכשיו. אני ראיתי שזה עכשיו היה. בעזה, אבל לפני זה... לי אמרו לי כמה שנים. לא, מה שמתי ראיתי... אנחנו לא היו פה שבועיים. נגע אותו בשביל...